אה, ברוך. בחבו. עכשיו פנלה. היי דה ברוך! היי דה ברוך! שלום. אני בסערת רגשות, אני מקווה שאני בהמשך אסביר גם למה. ביקשו ממני להכין כמה דקות בתור דבר החיילים, אבל לא אמרו מה עוד יהיה. אז אני עכשיו מרשה לעצמי להניח שמגיע לי עוד כמה דקות כדי לדבר גם כנציג הבולטים. אני רוצה להתייחס למישהי שלא נמצאת כאן, כי הפרס הוא לא שלי בכלל, הוא שלה, אשתי פנינה. כל מה ששלי שלך. מעבר לזה, אני לא מרגיש שאני בולט לחיוב באיזושהי מידה, ואם אני כן, אז זה ללא ספק בזכות הצוות, אלי ויאיר ויובל והמחלקה. והפלוגה כולה ברשות אלעד ועומר, ומה אני יכול להגיד? ועכשיו ברשות המח"ט והמג"ד והמפקדי הפלוגות והקצינים וכל המכובדים, אבל בעיקר החיילים, מה שנקרא החפ"שים, החיילים הפשוטים, אלו שבשמם אני התבקשתי לדבר. אני יודע מעצמי וגם משיחות עם הרבה מכם שאנחנו מסיימים כאן ברגשות מעורבים, וזה גם עלה בדברים של המח"ט ובדברים אחרים, כי מצד אחד יש שמחה אמיתית על זה שהולכים הביתה, על השחרור, תחושת היסק, על כל מה שעשינו וביצענו והשגנו בשלושת החודשים האחרונים, מהגיוס, הכהנות בצפון, הלחימה והאבטחה בג'וחר עדיק, בסג'אייה, באלבורג', סופגניה ותתק. אבל לצד זאת, כולנו יודעים שהדרך רחוקה מאוד מסיום. ואני אומר את זה דווקא כנציג של החיילים הפשוטים, כי ראיתי את המצגת ואני מתרשם מאוד מאוד, והתוכניות והחיצים הכחולים שדיברו עליהם מקודם. אני כחייל פשוט, המטרות שלי הן מטרות פשוטות. המטרות שלי זה שהילדים שלי יוכלו ללמוד במוסדות החינוך בשרון, בלי שהם יצטרכו לרוץ למקלטים באמצע היום. שאימא שלי, שהשם יאריך ימיה לאורך שנים טובות, תוכל לישון בגבעת שמואל. ולא צריך לישון בממ"ד, כי היא מפחדת מהזעקה בלילה והיא לא רצה מספיק מהר. שאשתי תוכל ללכת לתקן רכב ברעננה, בלי שהיא תיקלע לזירת פיגוע שם. שהחברים שלי מהצפון והדרום יוכלו לחזור לבתים שלהם, וכמובן מה שכולנו מצפים, החזרה של השבויים והחטופים, בשלום ובבריאות. וגם אחרי שלושה חודשים של לחימה קשה ומאומצת, ואתם יודעים כמה זה היה קשה ומאומץ, צריך לומר ביושר שהדרך למסעות הפשוטות האלה עדיין נראית מורכבת. המחירים היו מחירים גם לא פשוטים, יש לנו מהגדוד פצועים, נזכיר כאן את השם כמובן של גלעד איתי בן אפרת לרפואה שלמה. אמן! וכל שאר פצועי הגדוד שיזכו בעזרת השם לרפואה. אני לא חושב שיש פה אדם אחד שלא מכיר במעגל ראשון או לפחות שני מישהו שנפל במלחמה הזאת. אני לפני יומיים הייתי ב-30 של תלמיד שלי, הערב ב... סליחה. תלמיד אחר שלימדתי לפני 10 שנים יובא למנוחות הערב בהר הרצל. מה ההישג שאנחנו מציגים עבור המחירים האלה ועבור הדרך הקשה שעשינו בשלושת החודשים האלה? לפחות עבורי, ואני מקווה שיהיו רבים שיוכלו להזדהות עם מה שאני עומד להגיד, התשובה עוברת דרך מקום שהייתי בו היום בבוקר. לא הייתי איתכם בארוחת בוקר היום. היום, שהוא התאריך העברי שלו, הוא ז' שבט, הוא יום הזיכרון לאבי מורי, משה דב ויינטרוב, זיכרונו לברכה. אני הבוקר עליתי לקבר שלו. אבא נולד ברומניה ב-1943, תוך כדי המלחמה, בבונקר. ההורים שלו ברחו איתו ממקום למקום,
בגיל 6 הם עלו לארץ, ואבא כבר כחייל מילואים משתתף במלחמת ששת הימים בסיני, במלחמת יום הכיפורים בקונטרה ברמת הגולן, והוא גם נפצע שם. קרוב משפחה אמר לו אחרי מלחמת יום כיפור, הוא לא תרד מהארץ, כאן יהיה רק מלחמות. אבא לא ענה במילים, המח"ט אמר מקודם, הוא לא היה איש של נאומי פתוס. אבא לא ענה במילים, הוא ענה במעשים. וב-1982, תשמ"ב, במלחמת שלום הגליל, הוא היה בדיוק בן 39, כשהוא השתתף. זה גם הגיל שלי היום. אני לא חושב שהסיפור של אבא שלי הוא יוצא דופן, אני בטוח שרבים פה יש להם אבא או סבא שעשה בדיוק אותו הדבר. וזו בדיוק התשובה. במשימה הראשונה המבצעית נקרא לה שעשינו בג'וחה הדיק, שהיה ירי של טיל נונטט על הפלנט של חטיבה 16, וקראו לנו, הקפיצו אותנו, והמפקד פלוגה של הפלנט עלה, והוא ככה קרא בקשר, הוא אמר, איפה הטנקים, איפה הטנקים? אנחנו לא ענינו את התשובה במילה הזאת, אבל אנחנו ענינו איננו, והגענו לשם. התנ"ך מספר לנו שהשאלה הראשונה שאלוקים שאל את אדם היה אייכה. אדם הראשון לא ידע לענות תשובה נכונה, הוא התחבא. את קין הוא שאל איפה אחיך, וגם קין לא ידע לענות תשובה נכונה, הוא אמר השומר אחי אנוכי. אבל אברהם אבינו, אבא של כולנו, ידע לענות את התשובה הנכונה, הוא אמר הנני. וכל מי שיושב בחדר הזה, כולם, יכלו לא להיות כאן. יכלו לבחור בדרך אחרת, יכלו להיעלם ולהתחבא, וכל מי שנמצא כאן אמר הנני. כל מי שאמר הנני אמר אני מאמין. אני מאמין בזכות שלנו להיות כאן. אני מאמין ביכולת שלנו לעשות את העולם הזה למקום טוב יותר. והוא הצטרף לדרך ולמסע הזה, שהתחיל כבר אז לפני אלפי שנים. של אנשים שקמים ואומרים הנני. לפני הרבה שנים הייתי ילד ומצאתי באחת המגירות כאלה סמלים יפים. אז לקחתי אותם לחברים שלי והלכנו לגינה הציבורית, חפרנו בורות בחול ואני שמתי את הסמלים ואז עשיתי מפת אוצר כזאת, לא הצלחנו למצוא אותם. זה הכל האותות של המערכות של אבא שלי. הוא לא כעס. הוא לא כעס על זה. אם אני מתרגם, הוא לא דיבר במילים כאלה, אבל אם אני מתרגם לעצמי, האות החשובה, אני מניח שגם אנחנו נקבל עוד כך וכך זמן אות על מה שעשינו פה. אבל האות החשובה זה לא האות ששמים על החזה. זה האות שכל מי שנמצא כאן משתתף בכתיבה שלה במגילת הספר היהודי. במגילת המדינה של מדינת ישראל. בהצטרפות דור אחרי דור, דור. האות שלי תהיה כתובה אחרי האות של אבא שלי, והאות של הדור שלנו תהיה כתובה אחרי האות של הדור שלפנינו. ואני רוצה לתת תודה עמוקה לכולם, לכל מי שיושב כאן, למגד ולסמגד ולמכנול הגדוד ולממפאים, לסמך ממפאים, לממים, למתקים, גם למקים, ובעיקר לכל הלוחמים. תודה רבה לכם על הזכות להשתתף בחריטה של האות הזאת. ומי יודע, אולי בעזרת השם, את האות הבאה במגילה הזו יוכלו הבנים שלנו לכתוב, אבל לא עם טנקים ועם אש ועם עשן, אלא עם כלים של בנייה ושל צמיחה ושל אהבה. בעיקר עם אמונה. אדוני עוז לעמו ייתן, אדוני יברך את עמו ושלום.